הסרטון הזה הוא על חברות. כידוע לכם, אם יש לכם פייסבוק, אז לפעמים יש לכם אלפי חברים, אבל הם חברים וירטואליים, הם לא אמיתיים. ספרתם כמה חברים יש לכם אמיתיים? אני מאמין שלא תעברו את 10 אצבעות. ובכן, לפני כחצי שנה, שנה, כשהיו לי שני אחים שהם חברים שלי, כמו אחים מאז הילדות שלי, הם היו בשבילי, אני הייתי בשבילם, במיוחד גם סעדתי את ההורים שלהם, שנפטרו ממחלת הסרטן. הם לא היו מסוגלים, בגלל שהם אסתניסטים, לטפל בהם כמו שאני טיפלתי. אז מה שקרה, שאחד מהם אמר לבת הזוג שלי, אני משוחח איתך ואסור לך להעביר את תוכן הדברים לדודו. הוא קרא לי דיוויד. ותוכן הדברים היה שאני הוזה, שאני לא מציאותי, שכל העסקים שאני רוצה לעשות לא יצלחו וחבל על כל דולר, הוא יושב בארצות הברית כיום. ושאיך היא נותנת לי לדבר אליה בצורה כמו שאני מדבר אליה, הוא לא היה נותן, הוא לא היה עושה דבר כזה לאשתו. אז מה לעשות שאני במקרה שמעתי את השיחה? ואז אמרתי לו שאני לא רוצה שום קשר איתו. לאחר מכן הגיע האח שלו, שעזר לי יותר מהייעוץ הפיננסי, ואמר לי, אתה עשית טעות חמורה, אני הייתי בשבילך רק בגלל אח שלי, וברגע ש... הוא שם עליך פס, או אתה שמת עליו, אז אני גם מנתק את הקשר איתך. אמרתי, אני לא סופר אותך ממטר. אתה צריך להתבייש בכך שכל הקשר שלך איתי היה בגלל אחיך ולא בגלל עצמך. ואני שמח מאוד להיפטר מקשר כזה כמוך. באותו זמן, בעצם, עבדו לי שתי חברים, הכי קרובים אליי כמו אחים, ולמרות זאת אני שולח להם מדי פעם וואטסאפים, והם לא עונים לי. אבל אני רואה שהם קוראים את ההודעות. אז קודם כל אני שולח את כל המקרים בהם, כל האפליקציות שהשקעתי בהם כסף בפיתוחם ב... חברה ברודום, ואת כל התחזיות לצפי הכנסות. אני בטוח שהם אוכלים את הלב, והם צריכים לאכול את הכובע, קש, שזה מה שקורה למישהו שעושה פייק ניוז. לאחרונה, יש לי חבר אחר, שעזרתי לו המון בייעוץ, הוא לא זז. לשום דבר, בלי להתייעץ איתי. עשיתי את זה באהבה. ולחבר הזה, הייתה פליטת פה מגילה מאוד לאחרונה. אני קניתי מנורות שהם להחליף את כל המנורות בבית. שכחתי איך קוראים למנורה, זה שהיא, כל מנורה היא מורכבת ממאות נוריות קטנות, והוא אמר שהוא יעזור לי, אני ביקשתי רק שיראה לי איך להרכיב מנורה אחת, ואני כבר אעשה את עליו, את השאר, הוא אמר את הכל. ואז הבת זוג שלי אמרה, תשמע, בוא נחזיר את זה. אני לא רוצה לבזבז 2,000 שקל, חסר לנו, ואמרתי לו שהחלטתי לא להרכיב את המנורות,
ואז הוא אמר, למה? אמרתי, בגלל בעיה כספית. ואז הוא כתב לי בלאג, טוב, אני אעשה לך התרמה. אז אמרתי לו, לא להגים על דבר שכזה. אתה גם חווית תקופה שלא היה לך כסף. אז הוא המשיך ללוג לי, ואז אמרתי שאני לא רוצה שום קשר איתו, ואז הוא כתב לי, 20 שקל היית חייב לי ולא החזרת לי. אז אמרתי לו, אני שנתתי לך גריל שעובד על גז למרפסת בשווי 2,500 שקל, נתתי לך אותו בשווי של 500 שקל, ואמרת שאני לא אספר את זה כי רצית לתת את זה, הוא רצה לתת את זה לבת שלו, והוא לא רצה להגיד שהוא שילם על זה 500 שקל. נתתי לו כיסא אורתופדי למחשב, שזה קורסה ממש, שחדשה עולה 2,000 שקל, נתתי לו בחינם. וכל מה שהוא היה צריך לעשות, והוא גם צילם לי שהוא עשה, זה להדביק בשני הצדדים של המשענות את הריפוד. אז אמרתי לו, שאני את זה בסדר, ועל ה-20 שקל, אל תדאג, בוא לפה, אני אתן לך 20 שקל בריבית דריבית. וחסמתי אותו. אז כך נותק הקשר. אחרי מספר ימים, בת זוג שלי אמרה לי, תשמע, הוא חולה. תחזור, תהיה איתו בקשר. אז הורדתי את החסימה. כתבתי לו שהורדתי את החסימה. ושאני סולח לו, והוא מוזמן לא לעשות שום עבודה. והוא מוזמן לשתות קפה, לאכול כמו שהוא היה רגיל, הוא היה מתיישב, אוכל את כל האוכל של הבת זוג שלי, מתנף את הרצפה, כן. והוא בשלו הגדיל ועשה ופנה לבת זוג שלי ואמר, אני רוצה להחזיר את הגריל. אז כתבתי לו, אין צורך שתחזיר את הגריל. אז בינתיים הוא לא החזיר אותו. כי אם הוא היה מחזיר אותו, הייתי מוכר אותו ולוקח כסף או זה. בקיצור, הוא בהחלט בעבר עזר לי בכל מיני תיקונים ובהרכבה של ספה שקניתי באיקאה. אני לא לוקח את זה ממנו. משהו היה עזר לי, אבל בוודאי ובוודאי שאני עזרתי לו לפחות בתחומים השונים, בייעוץ משפטי, בייעוץ משפחתי, כי הוא גם הוא מסובך עם ילד אחד שלו. אז רבותיי, אז שתדעו, חברים, זה דבר מאוד חשוב, אבל לא בכל מחיר. זה לא לקשור את זה לאגו, אף פעם. אבל אם פוגעים בכם, תנתקו מגע. פשוט תנתקו מגע. הייתה דודה מבוגרת בירושלים, בקריית רובל, שאהבה אותי כמו בן, היא הייתה דודה של גרושתי. והיא לא היה לה ילדים. היא רצתה לצוות לי את כל רכושה, ואני אמרתי, לא, תצווי את זה לגרושתי ולאח שלה. זאת אומרת, אבל אח שלה אף פעם לא הרים טלפון. אמרתי, אין ברירה. הדודה הזאת אמרה ככה, אם מישהו הרגיז אותי, פגע בי, אני מחליטה שהוא אוויר. אז זה מה שאתם צריכים לעשות, אוויר. לא צריך להתנקם, לא צריכים לכעוס, מישהו פוגע בכם, אוויר גם אם הוא היה שנים רבות חבר טוב. כי אם אין לו את השכל לשמור על חברות טובה בלי לפגוע, אתם לא צריכים אחד כזה, הוא לא חבר טוב, הוא לא יהיה עבורכם בעת צרה. אז זה מה שיש לי לספר לכם על חברים. ודווקא תדעו לכם שגם נושא השכנים זה אותו דבר. אל תצפו משכנים לכלום. כמה שפחות מגע עם שכנים עדיף. אבל אם יש אחד מהם, או אם יש זר כלשהו שנמצא אתכם בקשר, שהיה דרך הפייסבוק נוצר קשר, או שהוא היה עובד תחנת דלק ונוצר קשר, תשמרו על הקשרים האלה. הם יכולים להתפתח לחברות טובה. וכך אני עושה. כיום,
בעת האחרונה הקמתי קבוצה במוטקה וגם בפייסבוק, שהיא מראה שלה, של מפגשים של זוגות פרק ב'. אנחנו 2.5 ביחד, אנחנו פרק ב', זוגתי ואני. היא אלמנה ואני גרוש. מה שראינו, שזוגות פרק ב' הם משהו אחר, הם משהו טוב יותר מפרק א'. לא יודע להסביר למה. אולי בגלל התנסות, הפקת לקחים, אולי ראש פתוח יותר, אולי רצון לחברות אמיצה ולא צבועה. אז זאת הקבוצה. אז מי שרוצה והוא פרק ב', מוזמן להתקשר אליי, 050-636-8622, או לשלוח לי וואטסאפ ואני אשלח לו את הקישור לקבוצה, והוא יוכל להצטרף. הגענו כבר לארבע זוגות, בזוג החמישי אנחנו מתחילים להיפגש, וכל זה מסופר, מה מטרת המפגשים, מפגשים מדהימים שכוללים כל אחד שמביא משהו לאכול, כוללים הרצאה בשווי 2,000 עד 3,000 שקל, כוללים חסויות של חברות שרוצות לפרסם את המוצר שלהם, ואז הם נותנים דוגמיות או לא דוגמיות למשתתפים. אז בואו ותהיו חלק משינוי שדרוג תרבות הפנאי במדינת ישראל, כי אני מתכוון ללוות כל מי שרוצה לפתוח קבוצה, לאו דווקא פרק ב', ושתהיינה קבוצות כאלו בכל רחבי הארץ, ולאחר מכן אפילו לפרוץ גבולות למדינות נוספות. אז שיהיה בהצלחה. חברות טובה, חברות שיכולה לצמוח מילדות, חברות שיכולה לצמוח מבית הספר, מהצבא, מהלימודים האוניברסיטאים, מלימודי תעודה, חברות שיכולה לצמוח משכנות, מפייסבוק, מרשת חברתית, מוואטסאפ, מסתם פגישה בבית קפה. תעשו הכל כדי להגדיל את מעגל החברים שלכם. כמו שתמיד אומרים, לא כל הביצים בסל אחד. בהצלחה.